מה זה המילה הזאת של הכולם זה? מה זה המילה האופנתית הזאת שכל אחד רץ כמו האופנה? אופנה, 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 אופנה. מה זה אופנה? אני לפעמים בא לחנות. אתה אומר לו, שמה, אני רוצה ארון בצבע כזה. זה לא הולך היום. לאן הוא צריך ללכת? לא הבנתי. זה לא הולך היום. מה זה, הולך להיות בבית שלי, מה זה לא הולך? לא כדאי לך, זה לא הולך היום. היום זה הולך הצבע, מה שמשחק חזק, זה הצבע... תגיד לי, אתה תחליט לי איזה צבע יהיה לי בבית, זה הולך, זה רץ, זה נופל, זה יושן. תגיד לי, מה אתה מבלבל לי את המוח? אני אמור לשים בחדר שינה שלי מה שהולך אצל כולם? תגיד לי, אתה מטומטם? סלח לי, בן אדם, עצור שנייה. אני רוצה, לא היום מכנסיים כאלה לא הולך. מה זה לא הולך? יעני, אם אני אלך עם זה, זה לא יזוז? אני אשים את זה ברגליים, יחצר לי הרגל? מה זה לא הולך? לא, זה לא באופנה. אח שלי, אני לא אופנה, אני אופניים. לא מבין את השטויות האלה. כאילו אני, אתם מבינים רבותי איך אנחנו משורבדים? וחופת יצרי להשתעבד לך, לא להשתעבד למשוגעים. החליט איזה משוגע אחד לעשות אופנה כולם אחריו כמו לא נורמלים, ואנחנו עובדים שלו. תגיד לי, אתה השתגעת, אתה תגיד לי מה ללבוש? שמע, היום הולך, הוא בא לספר, התספורת הזאת לא הולכת היום. תגיד לי, אתה קוקו, אתה תגיד לי איך להסתפר? אני רוצה שיער נורמלי, לא רוצה קרחות בצדדים, לא רוצה פס באמצע שביל לקינים, לא רוצה מעבר חצייה לקינים, לא רוצה כלום. תספר אותי כמו בן אדם. יכול לספר אותי כמו בן אדם בבקשה? איך שספרו עבודיי? איך שספרו לפני 30, 40, 50 שנה, הספרו כמו בני אדם? תספר אותי בבקשה אותו דבר, אתה יכול? למה אני אמור לחכות מישהו? לא הבנתי את זה. למה? היום הולך זקן. אמרתי לכם, אני היום נהייתי אופנתי. יום אחד באתי לאיזה חנות, מישהו נתלהב, אמר לי, וואלה, כמה זמן קקע לך לגדל את זה? התלהב, חשב אני מהבוהמה. אמרתי לו, הלו, הלו, תתרגע, זה לא זקן שלכם, זה זקן של תורה, חמוד שלי, זה לא מהאופנה. זה היה עוד הרבה לפני שהמציאו את האופנה. מה זה? מה זה השטויות האלה? תגיד, אנשים מפגרים. היום החליטו שזקן הולך, אז נהיה יפה. ואם לא, מה זה הזקן הזה? מה אתה נראה מבוגר, אתה יודע? מי החליט מתי זקן עושה אותך מבוגר, מתי עושה אותך זה? מישהו יכול להגיד לי? האופנה? אם האופנה תגיד שזקן זה יפה, וואלה, זיהקת אותה איזה זקן אחרי לי. ואם לא? מה נהיית לי, רבי? יאללה, תוריד את זה. שימו לב כמה, אתם חושבים איתי? שימו לב כמה אנחנו, תסלחו לי על המילואים, לא נורמליים.